שלום, היום אנחנו נלמד להשתמש בכלי גוגל טרנדס. זו הכתובת. כאן אנחנו יכולים ללמוד על חיפושי המשתמשים בגוגל, במה המשתמשים התעניינו. יש פה כל מיני סטטיסטיקות, למשל, חיפושים הבולטים כעת. אנחנו נרצה להתמקד בניתוח נתונים. כדי לעשות זאת נלחץ פה מלמעלה, ייפתח לנו תפריט, נבחר בניתוח נתונים. כאן נוכל להשוות בין מושגים שונים. נבחר להשוות בין טלפון דגל של סמסונג גלקסי S6 לבין טלפון הדגל של אפל אייפון 6. מכיוון שישנן כמה מערכות חיפוש אפשריות לסמסונג גלקסי S6, נרשום את שלושת המחוזות הנפוצות האפשריות בשביל להגיע למידע על הטלפון הזה. כאן נרשום פשוט אייפון 6. מתבצעת ההשוואה. אנחנו רואים פה גרף של זמן, כאשר האדום זה האייפון 6, הכחול זה הגלקסי. אנחנו רואים שעד 2012 חודש מאי בכלל לא חיפשו לא את האייפון ולא את הגלקסי, פשוט כי הם לא היו קיימים בגרסאות האלה. לכן נבחר פה ב-12 החודשים האחרונים, זה מה שעשיתי. כאן אנחנו רואים שלא חיפשו כמעט בכלל את סמסונג גלקסי S6 עד לחודש פברואר 2015. בעצם אנחנו רואים שעד סוף אוגוסט, בתחילת ספטמבר 2014, לא חיפשו על סמסונג גלקסי S6, פשוט משום שהוא לא היה קיים ולא דיברו עליו. ועל האייפון 6 חיפשו הכי הרבה באזור התקופה 17-13 בספטמבר, פשוט בגלל שהשיקו אותו ב-19 בספטמבר. גם הגלקסי עלה באזור זמן ההשקה שלו, בתחילת חודש מרץ, כמו שאנחנו רואים פה, בתחילת חודש מרץ תשיק את הפלאפון החדש, שהוא סמסונג גלקסי S6. אנחנו רואים שהרבה יותר התעניינו באייפון 6 מאשר בסמסונג גלקסי S6. מה שמלמד על הפופולריות של המוצרים של אפל מול סמסונג נכון לשנה הזאת. כאן למטה אנחנו יכולים לראות גרף של מיקום. איפה חיפשו את סמסונג גלקסי S6? הכי הרבה, באיזה אזור ובאיזה עיר. אז באזור אוזבקיסטן חיפשו הכי הרבה, אחר כך באלבניה וכולי וכולי עד פקיסטן. כאן אנחנו יכולים גם כן לראות קזחסטן, שזה חלק, כן? פה יש לנו את הערים, אז בעצם מתוך הרשימה פה אנחנו רואים שהכי הרבה זה היה באוזבקיסטן, 100 שיש פה עם 100. ככל שזה יותר בעיר הכחול זה פחות נפוץ החיפוש. וכך אנחנו יכולים לראות שארצות הברית 34, שפה זה כבר לא מופיע, כי פה מופיע רק הגבוהים ביותר. מה עוד? פיליפינים, קנדה, גרמניה, 57. זה סמסונג גלקסי S6 לפי אזור, אפשר גם לפי עיר. קלן למשל, אז פה אפשר ללכת לפי האזור במפה. משום מה לא רואים פה את הנה, סינגפור 57. הנה הרשימה בסדר יורד של הערים שבהם חיפשו הכי הרבה את סמסונג גלקסי S6. אותו הדבר עם אייפון 6, מהגבוה לנמוך, יש במפה, יש לפי אזור, יש לפי עיר, למשל לוס אנג'לס, וזה הכל.
זה לגבי הגרפים. כאן יש פה הצעות לחיפושים קשורים, גלקסי S5, S6, Edge, עוד טלפון דגל של סמסונג. יש כל מיני נושאים מובילים, נושאים במגמת עלייה, ובעצם למדנו איך מנתחים נתונים בגוגל טרנדס. שלום ולהתראות.